אז בואו נדבר על שיווק בתי ספר. כן, שיווק. כי בעידן של היום, כשלכל הורה יש את הכוח לבחור, השאלה היא כבר לא האם בית ספר צריך לשווק את עצמו, אלא איך עושים את זה נכון. היום נפרק את כללי המשחק החדשים, ונגלה איך מספרים את הסיפור של המוסד שלכם בצורה שמנצחת. טוב, נתחיל ישר מהשאלה הגדולה הזאת שמרחפת מעל הכל. למה שבית ספר, מקום של ערכים וחינוך, יצטרך בכלל להתנהל כמו עסק? הרי אנחנו לא מוכרים פה איזה מוצר צריכה בסופר. או שאולי בעצם כן, בואו נצלול פנימה. אוקיי, אז הנה מפת הדרכים שלנו להיום. קודם כל, נבין את המגרש החדש, שוק החינוך שהפך לתחרותי. משם נצלול לזהות, איך בונים מותג שמבדל אתכם מכל השאר. נמשיך ללב הפועם של כל הסיפור, הקהילה והקשר האישי. נבחן את התפקיד הקריטי של המנהיגות ונקנח עם הנשק הסודי, בניית מוניטין מנצח. יאללה, מתחילים. אז כדי להבין איך בכלל הגענו למצב שבתי ספר צריכים לחשוב כמו מותגים, אנחנו חייבים לקחת צעד אחורה ולהבין את רעידת האדמה השקטה שעברה על מערכת החינוך בישראל. פעם, אתם יודעים, המערכת הייתה ממש פשוטה. עד שנות ה-80, איפה שגרת, לשם הילדים שלך הלכו לבית ספר. נקודה. אבל אז משהו התחיל להשתנות. עם עליית הימין לשלטון ב-77, התחילו לחדור למערכת רעיונות של שוק חופשי, של תחרות. המדיניות של בחירה מבוקרת הייתה הסנונית הראשונה, והיום, המגמה רק מתחזקת. יותר ויותר חופש בחירה להורים, וזה אומר, כמובן, יותר תחרות לבתי הספר. וכאן אנחנו מגיעים ללב המחלוקת. זה לא סתם ויכוח טכני, זאת התנגשות בין שתי תפיסות עולם. מצד אחד, יש את האמונה שכמו בכל שוק, תחרות זה דבר בריא, היא מביאה למצוינות ומעצימה את הלקוח, במקרה הזה, ההורים. אבל מהצד השני, ישנו חשש עמוק, אמיתי, שתחרות בחינוך היא מתכון בטוח להגדלת פערים. מצב שבו החזקים פשוט מתחזקים על חשבון החלשים. זאת הדילמה המרכזית של המערכת כולה. אבל בואו נשים רגע את הוויכוח האידיאולוגי בצד. כי בשטח, המציאות ברורה וחדה. ברגע שהבחירה קיימת, התחרות היא עובדה מוגמרת. ומרגע זה והלאה, שיווק הוא לא מותרות, הוא חמצן. זה פשוט כלי הישרדותי הכרחי. אוקיי, אז אם צריך להתחרות, איך עושים את זה נכון? הצעד הראשון, הכי בסיסי, הוא לבנות מותג. בואו נראה איך בונים זהות ייחודית, ברורה, כזאת שאי אפשר להתעלם ממנה. אז מה זה בכלל מיתוג? בואו נשכח לרגע מלוגויים וסלוגנים קליטים. מיתוג זה הנשמה של המוסד. זו התשובה המזוקקת לשאלה מי אנחנו ולמה אנחנו קיימים. זאת התחושה, זה הסיפור, וזאת ההבטחה שאתם נותנים לכל מי שבא איתכם במגע. זה מה שמבדיל אתכם מלהיות סתם עוד בית ספר. והנה טיפ פרקטי והוא חכם במיוחד. לפעמים הדרך הכי טובה לבנות מותג היא להתחיל דווקא ממה שנתפס כחולשה שלכם, ולמסגר את זה מחדש כיתרון. למשל, אם אומרים עליכם שאתם גדולים מדי, אז המסר הוא לא גודל, אלא ריבוי הזדמנויות. אם המוניטין הוא של בית ספר פתוח או מתירני, אז המסר הוא שאתם בונים מנהיגות ולומד עצמאי. זה פשוט הופך את כל הנרטיב על פיו. אחת הטעויות הגדולות ביותר בשיווק, בכל תחום, היא לנסות לדבר אל כולם. כי מה התוצאה? בסוף לא מדברים לאף אחד באמת. כאן נכנס לתמונה מושג שנקרא פילוח שוק. הרעיון הוא להפסיק לצעוק לתוך אסטדיון ריק, ולהתחיל לנהל שיחות קטנות וממוקדות עם קבוצות שונות של הורים. למה? כי לכל קבוצה כזאת אכפת ממשהו אחר לגמרי. וזה ממחיש את זה מצוין. זה עובד ככה בפועל. לאוכלוסייה תורנית נדגיש את לימודי הקודש ואת האווירה. לקהל שמחפש מצוינות מדעית נדבר על מגמות סטם ועל אחוזי בגרות. ולהורים שילדיהם זקוקים לתמיכה נציג בגאווה את מערך הסיוע והלמידה בקבוצות קטנות. ודרך אגב, חשוב לא פחות להיות ברור לגבי מה אתם לא מציעים. זה מונע אכזבות ובעיקר מושך את המשפחות שהכי מתאימות לכם. יופי, אז דיברנו על מיתוג, על המסרים, עכשיו בואו נעבור מהאסטרטגיה המופשטת אל הפרקטיקה של יצירת קשר אנושי, קשר אמיתי. כי בסופו של דבר, שיווק טוב הוא קודם כל מערכות יחסים. תחשבו רגע על ההבדל העצום בתחושה. בצד אחד יש לנו יום פתוח המוני באולם גדול, שמעורר עוד פנים אנונימיים בקהל שצופה במצגת. ובצד השני, מפגש אינטימי, בסלון של אחת המשפחות, עם קפה ועוגה ושיחה בגובה העיניים. במפגש הראשון, מוכרים תוכנית לימודים. במפגש השני, בונים אמון. וזה, חברים, כל ההבדל שבעולם. וזו נקודה שמשנה את כל התפיסה. המטרה היא לא לסגור את הרישום, לסמן וי, ולהגיד, סיימנו, נתראה בשנה הבאה. ממש לא. המטרה היא לטוות חוט מתמשך של קשר עם המשפחות, תקשורת עקבית, שקיפות, אמון שנבנה לאורך זמן. זה לא ספרינט, זה מרתון של בניית קהילה. ועכשיו, בואו נתמקד בדמות המרכזית ביותר בכל מאמץ שיווקי של מוסד חינוכי, המנהל או המנהלת.
התפקיד שלהם הוא הרבה יותר גדול ממה שנוטים לחשוב. הציטוט הזה וואו, הוא אומר הכל במשפט אחד. ניהול זה לשמור על הספינה שעתה, לדאוג שהכל עובד. מנהיגות זה לקבוע לאן הספינה הזאת בכלל מפליגה. הורים, תלמידים וצוות לא מחפשים רק מנהל יעיל שיפתור להם בעיות. הם מחפשים מישהו עם מצפן, עם חזון, מנהיג שיודע להוביל אותם אל עתיד טוב יותר. אז התפקיד של המנהל המנהיג הוא להיות המנוע. לא רק להגיב לבעיות, אלא ליצור את המציאות הבאה. הוא היזם שמדליק את הניצוץ, שנותן השראה, שמניע אנשים לפעולה. ובשפה שיווקית, החזון שלו הוא המותג. האישיות שלו היא הסיפור. הוא השגריר מספר 1 של בית הספר ללא ספק. ולסיכום הנקודה הזאת, המנהל הוא הדבק שמחבר את כל החלקים יחד. הוא זה שהופך אוסף של תוכניות לימוד ושיעורים לקהילה חיה עם מטרה משותפת. הוא בונה שותפות אמיתית סביב החזון הזה. טוב, הגענו לחלק האחרון, והוא אולי החשוב מכולם. איך בונים מוניטין חיובי? כזה שיעבוד בשבילכם, שיקדים אתכם וימשוך אליכם בדיוק את האנשים הנכונים. זה כלל הזהב של השיווק החינוכי. אפשר לכתוב את זה באותיות של קידוש לבנה. הנכס השיווקי החזק ביותר שיש לכם, הוא לא אלון מבריק או פרסומת יקרה בפייסבוק. הנכס הכי חזק שלכם, אלו התלמידים שלכם. הקול שלהם הוא האותנטי ביותר, האמין ביותר והמשכנע ביותר. אז איך עושים את זה בפועל? זה די פשוט בעצם. צריך להפסיק לדבר על עצמכם ולהתחיל לתת לקהילה לספר את הסיפור שלה. שתפו את הרגעים הקטנים והגדולים, תמונה מטיול שנתי, סרטון קצר מפרויקט מיוחד בכיתה, חגיגה של שחייה בתחרות רובוטיקה, פשוט תנו לעשייה לדבר. זה מה שיוצר תחושה אמיתית של מקום חי, תוסס, שמח ומצליח. ונסיים עם שאלה אחת למחשבה, שאלה לקחת הביתה, כי מעבר לציונים, מעבר לתעודות, מהו המוצר האמיתי שבית הספר שלכם מוכר? האם זה ערכים? האם זאת קהילה תומכת? אולי כלים להצלחה בחיים? התשובה לשאלה הזאת היא לב ליבו של המותג שלכם, והיא המפתח האמיתי להצלחה. תודה רבה שהייתם איתנו.